כמה מעלות טובות, כתבה ריקי זקן. הוציאנו אלוקים ממצרים, נתן אותות, נתן מופתים. הרג כל בכור של המצרים, פסח על בתי היהודים. ביקע את ים סוף לשניים, עברנו ביבשה, באמצע הים. יצאנו ממצרים, צרותינו נותרו שם. 40 שנה צעדנו במדבר, לא חסר לנו דבר, אכילנו את המן. נתן לנו את השבת, נתן לנו את התורה. הכניסנו לארץ ישראל, ארצנו הטובה, ארץ זבת, חלב ודבש. עושה שמיים וארץ, עודו לו כי טוב, כי לעולם חסדו. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה.